איזה בן אדם אתה צריך להיות בשביל להיות דייג? בן אדם רגיל, כל בן אדם יכול להיות דייג, נשמה. בשביל להשקיע על הדברים האלה, נשמה, זה מיליונים פה. סירה היום גם זה עד 60,000 שקל, אבל... הים הזה, הכחול, זה בדם, אתה לא יכול לעזוב את זה, זה בעיה. אתה עוד מתרגש מהים. נשמה, אני אוהב את הים, אני אח שלי, אני איש ים, אני אוהב את הים, זה לא יעזור לאף אחד. אף אחד לא מוציא אותי חוץ, אמרתם. אם אני אמות, זקו אותי בים, נקודה. זה הים, הנשמה שלי, האוויר שלי. בכל פעם שמזמינים אוכל בעבודה, אותו סיפור. שואלים רק אותי, אהוד, איפה אוכלים היום? עכשיו, למה שואלים דווקא אותי? בגלל שאני ינין טעם, מבין במסעדות? לא, כי צריך להתחשב באיש הכשר של ההפקה, כן? אז היום בא לי לאכול דגים, ובגלל זה קמנו מאוד מאוד מוקדם, ויצאנו לתאופיק הדייג, כדי לבדוק איך מזהים דג כשר, איך תופסים אותו, ולמה לוקוס עולה כל כך הרבה. אהלן. אהלן, בוקר טוב. בוקר טוב, בוקר טוב, מה המצב? בסדר. אהלן, אני אהוד. אהלן, אהוד, קוראים לי תופיק. תופיק, מה קורה? בסדר, מה, משפחת הדייגים פה? תשמע, לא הייתי פה, אני חושב, מאז שהייתי בן 5-6, אני בתקופה שקראו לזה טנטורה. נכון. מתי זה הפך להיות דור? שנת הכיבוש, אז ש... אז קראו... זה המעגן, אנשי פרדיס פה עוגנים כמובן, והסבא שלי סיפר לי שזה היה המעגן, מגיע מלבנון וכולי וכולי, סחורות מורדים מפה, ואז יש לי תמונה היסטורית פה, שהמים הגיעו עד לי פה. כמה זאת הדייג? אני מילדות פה. כמה אתה? אני בן 53. וואו. כל צעד פה הלכתי על הרוצה הזאת, מחדרה עד עתלית. כל אבן אבן אני יודע. ותגיד, אם אני כן רוצה להחליף מקצוע ובא לי עוד דייג... לא כדאי לך. מחמת קיום עכשיו, עם הרשות בגנים, כן? עם כל העולם, עם האסדות של הגז, עם... האסדות של הגז שינו... שינו האקלים פה, כל האקלים הזה, מצפונים, גם מיכאל עד ראש כרמל. באמת? הם רגע, שינו גם דברים שקשורים לדגים שמגיעים? בוודאי. עכשיו, לדור הזה החדש, הוא לא יכול להיכנס לדוג לצפון. וואלה. לא יכול. אין דור המשך, אין דור המשך. זה לא בגלל שינוי אקלים, זה פשוט כי נותנו לכם גבולות אחרים. כן, עכשיו הוא, יש לו היתר, חבר שלי, והבנים שלו אין להם היתר. עכשיו העונה שלנו היה הפסקת דייג עכשיו, חודש חמישי ושישי, זה שנת הארבעה של הדגים. הגענו לפיצוי לכל דייג, זה 5,000 שקל. חבר שלי פה, הוא מפרנס פה איזה 7 אנשים, ילדים בבית. 5,000, מה זה יעשה? זה לא שכאילו אתה אומר אם אתה הייטקיסט. לא, לא, לא. אני גם מדריך בנבול, גם מדריך סלפלינג, אני גם ב... מה? נדב בשיטור הקהילתי. אתה מציל גם, שאני יודע פשוט... אני לא מציל, נכנסתי קורס אחד, יום אחד, ישבתי על הכיסא, אמרתי, זה לא בשבילי, אני לא יכול להתעסק עם הקהל. אני לא איש של אנשים. איש ים, תקשיב, אנחנו... מה זה אומר איש ים? מה זה אומר איש ים? תראי נורית, זה איש ים. שמע, כשאני מסתכל על הים, אני יודע איך אני אצא, אני איך אחזור, אני יודע מה זה זרם. טוב, נראה לי מה זה חפרתי לך. בוא נלך לדוג קצת, מה אתה אומר? עדלי. הולכים לדוג, לא? אני לא יודע, אני לא דקתי אף פעם. אבל? זה? כן. ולמה אתה בלי יחף? אני בגלל לא שאני לא אתחלק, שאני לא אתחלק על הסירה. אני גם צריך להוריד נעליים? אשתי לא תראה שגנבתי לה את הגרביים. שאלה אם אתה רוצה כן. להיות ליאונרדו גו או שאתה רוצה להיות קייט. לא, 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 לא זה ולא זה. מה? לא מה זאת אומרת? לא מתאים לי, מה? לא רוצה? לא. אתה לא בחר, אתה בחור כמוני, לא? לגמרי. זה משהו אחר. יפה, גם אני עם 5 ילדים וגם... אני עם 4. אני 5, גם יש לי נכדים, גם... וואלה, וואו! שוואי. יש הרבה גלים, זה טוב או לא טוב? זה לא טוב, אי אפשר לעבוד, למה? זה גל בתוך גל... זה גל בתוך... שוואי, זה למה, אתה בטוח כעוף. אני שומר עליך. לא אתה. יש גם מדוזה בסירה? כן, שכח. הנה, זה המדוזה. איך אתה, זה לא שורף אותך? לא. כשאני רואה גל, אז אני עושה תנועה כל הזמן. אני פשוט לקחתי כדור נגד בחילות ומחלת ים. זה אתה מזכיר לי אח שלי, אח שלי גם דייג וגם לוקח כדורים. כמו צלף שהוא עיוור. נכון. עכשיו אנחנו עושים כמה סיבובים, תחזיקו. כל כך כיף! ככה עושה רעש במים, המנוע, אז הוא מבריך את הדגים, אתה מבין? עושים גם חלק גם ככה, דופקים. אתה לא מלחיץ רק אותם, דרך אגב. תאופיק, אתה צריך יד שאני אעזור לך? לא, אח שלי, אסור לך. אסור לך לגעת ברשת. מה זאת אומרת?
למה יש חוק במדינת ישראל שאם אתה לא דייג, אתה לא יכול לגעת ברשת. יבוא איזה פקח עכשיו, ניתן לך דוח שבע... מה פקח? רטל. יש פקח בים? כן, כמובן. זה מרמור. נראה קטנצ'יק. אוי, מסכן. וזה דק כשר דרך אגב? כשר, כן, בוודאי. אתה יודע את כל ההלכות כשרות? נכון. חוץ מהרס, חוץ מהקומוניסט, שמה שאומרים לו, אנחנו אומרים לו הרס. קומוניסט? קומוניסט, כן. והוא לא כשר? הוא לא כשר. זה הקומוניסט. אני, מה שלפי דעתי ומה ששמעתי, זה הגיע מרוסיה בכלל. זה נכון, עבד? חשבתי שזה בגלל שהוא דומה לסטלין. שאין לו קסקסים, אתה רואה? יש לו קצת תנועה קטנה. אז הוא לא נחשב, אוקיי. בוא נעל תחום. כמה זמן אתה אמור להיות על סירה? למשל, עד יפו, 8 שעות עבודה. יום עבודה ממש קשה. יוצאים מוקדם, ב-4 בבוקר. אוקיי. לפני הרוח וזריחת השמש. תגיד, למה דגים זה דבר כל כך יקר? יחסית. אתה רואה מה זה העבודה שלנו? תסתכל, זה סבלות, תסתכל. וזה כל היום בשמש. האמת היא, זה חתיכת עבודה, אם זה מה שמצאנו ב... מה לעשות? בסדר. מה שבא, ברוך הבא. כשהיית ילד, היה יותר דגים היום? היה מפוצץ דגים. באמת? אני, בתור ילד, כשהייתי בא עם דוד שלי, עם אופניים, היינו הולכים 2 שקים, כל זריקה, שק, 2 שקים. יש הרבה זיהומים בים. וכמובן, המדינה לא מטפלת בזה בכלל. מה אתה רוצה שהמדינה תעשה, כדי שיהיו דגים? שתמנעו כל הזיהומים האלה, נשמה. הביצים, מה שעכשיו, זה, הדג הזה, ישיר פה. עכשיו, עשה השראיה פה והלך, אוקיי? הביצים נשארים פה במדינת ישראל, זה לא נכון. זה הכל זז עם הזרם, אף ללבנון, לעזה, לכל העולם ועולמו. אין ברירה. תמיד חייבים לשאול את השאלה הזאת. תגיד, בתור דייג, אתה אוהב דגים? ושלילי, בוודאי, הנה, אתה רוצה, אני אוכל לך עכשיו ביס אחד מפה ככה? די, נו, אתה לא אוכל את זה פה ככה מולי. אמא שלי, אני אוכל. באמת? מה קרה לך? זה מעדן, מה הבעיה? תגיד לי, כשאתה הולך עכשיו למסעדה, עושה לך מדיום, המדיום ודברים כאלה, מה, לא אוכל? נכון או לא? כשאתה לוקח את השקי, חותך ככה באמצע, כולו דם או לא כולו דם? עכשיו מחכים עד 28 לחודש, ואז היום יהיה טוב לעבוד אותו. אין את הגלים, אין את המדוזות. המים יהיה נקיים, שדה ראייה יהיה טוב. אופ, יפה. אוקיי. אתה מסיים את העבודה שלך ככה, פה? כל יום? יושבים פה ככה אחרי צהריים, ככה, מתצפתים על הים, כמובן. ובאים החבר'ה, מספרים סיפורים, אתה יודע, חוויות של פעם. כן. זה מה שהיה. וחצי שעה שעה, והולכים הביתה כרגיל. תגיד, יש כאילו דגים שאתה, נגיד, לא אוכל או שאתה אוכל כל דג, כל מה שיש במים? אני חוץ מקרישים ונסרלה כזה שהוא אוכל. יש דג שקוראים לו נסרלה? יש נסרלה, הוא לא כשר, הוא רעיל. קיצר, דג מסוכן. עקץ אותי פעם אחת והייתי, התקשרתי למרפאה. יש לי גוף כזה שיש לי חסינות טובה מאוד, עבר 3 שעות. לא קרה כלום. הוא עושה לך עקאות, שלשולים וחום. עוד מעט פרשת ראה בפרשת שבוע. כן? ומסופר שם על כל מיני סוגים של כשרות. מה כן אפשר לאכול, מה אי אפשר... בתורה כמובן. כן. בענף של הדגים אומרים סנפיר וקסקסת. אתה חושב שיש לזה איזה סוג של, לא יודע, איזה היגיון בתור דייג? הבדל בטעם, בריאות, אני לא יודע. לא, כל אחד, ותשמע, יש הרבה עכשיו, בזמן האחרון, יש הרבה אנשים שלא אוכלים בשר בכלל. זה לא היה ולא היה קיים. ולפני 5-6 שנים התחילה הנושא הזה, הירוקים, הירוקים, וכל אחד... ואתה יודע, והיום מייבשים עגבניה ובמיה ולוביה וכל הדברים האלה, אתה יודע. זה לא כמו השנה, כל שנה... קשה לך עם המציאות של עכשיו? אתה מדבר על העבר כל הזמן. זה התרבות אחרת, זה האופי שלנו. שמע, זה חתיכת עבודה. זה ממש סבלות, ואף אחד לא, מכל המשרדים וזה, הם לא מתחשבים בתור דייג, אז הבנת? כן. שהוא עובד. הוא אומר לך, כן, אנחנו רואים את זה, אבל זה לא נכון. נהיה לך קשה להיות דייג, אה? נהיה פתאום קשה, תודה רבה. לא, דומש. לא, הם לא רוצים, לא שותים. הם לא פה, הם בכלל לא פה. הוא לא פה. אין פה אף אחד. רק אנחנו, השלישייה. זה רק שתינו פה, עבד. אין פה אף אחד. תטעם את הקפה, תראה מה קורה. הוא מר. כמו שצריך. כן, אני אוהב קצת... מר ושחור. אני קצת סוכר, אני אוהב, אני אוהב קצת מתיקות. כן? טיפה אני. אני לא מסוגל.
לא תאכל כל תועבה. את זה תאכלו מכל אשר במים. כל אשר לא סנפיר וקסקסת, תאכלו. וכל אשר אין לו סנפיר וקסקסת, לא תאכלו, תמהו לכם. אז בדגים עניין הכשרות הוא די פשוט. סנפיר וקסקסת ואתם מסודרים. עכשיו, מסתבר שלא לכל הדגים עם הסנפירים יש קסקסים, אבל לכל דג עם קסקסים יש סנפיר. אז אם הגישו לכם חתיכת דג עם קסקסים, קבלו פטור מהסנפירים ושיהיה לכם בתיאבון. אפרופו סנפיר וקסקסת, חז"ל לימדו אותנו דבר מדהים. הסנפיר, מה הוא עושה? הוא עוזר לנו להתקדם, אבל בלי הגנת הקסקסים, הים וכל מה שיש בתוכו יכול לגמור אותך, כן? אז רק אם יש לנו הגנה, אנחנו יכולים להיות טובים וכשרים. את התשובה הזאת לא קיבלתי מתאופיק, אבל כן קיבלתי תשובות לשאלות אחרות וחשובות לא פחות, כמו כמה זה קשוח להיות דייג, לקום כל כך מוקדם בבוקר, חורף, קיץ, גשם, חום. לפעמים מצליחים לתפוס כמה קילו טובים של בורי ודניס, ולפעמים נשארים רק עם דג קומוניסט. אבל למרות הקושי, אתה לא יכול באמת לעזוב את זה, כי משהו בשקט הזה, בחיבור הזה למים וליצורים שבו, פשוט הופך אותך למחור.